שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית של שלוש ברשת. מתחילים בעדכון חדשותי קצר ומיד לאחר מכן נעבור על מיטב הציוצים, הפוסטים, הסרטונים מהרשתות החברתיות, כולל ראיונות עם צייצנים מובילים על העניינים הבוערים שעל הפרק. אז בלי לבזבז הרבה זמן, נתחיל בעדכון החדשות. פותחים עם מגפת הקורונה. קבינט הקורונה אישר אתמול בערב כי ביום ראשון יחזרו לבתי הספר תלמידי כיתות ה' עד ו' וי' עד י' ב' בערים הירוקות והצהובות וכן בחלק מהערים הכתומות. עוד אישר הקבינט כי מהשבוע הבא כל מי שחוסן בשתי מנות או החלים מקורונה יוכל להיכנס למקומות בילוי כמו חדרי כושר, בתי מלון, אירועי ספורט ועוד. למרות זאת, עדיין תוכנית הסיוע הכלכלית של הליכוד מוקפאת בשל עמדת היועץ המשפטי לממשלה ובשל סירוב כחול לבן לדון בנושא. ראש הממשלה פרסם היום הודעה לתקשורת שבה התייחס לעניין. אתם מדמיינים שמישהו ימנע ממני להביא חיסונים בגלל בחירות? מה פתאום? הרי אנשים ימותו. אתם מדמיינים שמישהו ימנע ממני להביא סיוע כלכלי בגלל בחירות? מה פתאום? הרי עסקים ימותו. יש לנו 15 מיליארד שקל עם מקורות לתת סיוע לעסקים, לעצמאים, למובטלים, לכלכלת ישראל. ולא ייתכן שפוליטיקאים חסרי אחריות ובירוקרטים ויועצים משפטיים יתייצבו נגד העם ולא ייתנו לנו להביא את הכסף ויגידו, תחכו כמה חודשים, מי שימות ימות. אנחנו בעד העם, אנחנו נביא לכם את הכסף. לא נפסיק להילחם בשבילכם. ובמקביל הודיע היום ראש הממשלה כי בשבועות האחרונים הוא שוחח עם ראשי החברות פייזר ומודרנה במטרה להקים בישראל מפעל חיסונים. לדבריו, מפעל חיסונים כחול לבן לספק פרנסה לאלפי משפחות ויהפוך את ישראל למרכז עולמי לייצור. וגם לפיתוח והפצת חיסונים למדינות האזור. עוברים למערכת הפוליטית, היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט מסר היום את עמדתו בעניין פסילת המועמדת במקום השביעי ברשימת העבודה לכנסת אבתיסאם מראענה, שהתבטאה בעבר באופן קשה ומחפיר כלפי ישראל, חיילי צה"ל וניצולי שואה. לדברי היועמ"ש, אין מניעה להתמודדותה בבחירות לכנסת ה-24. עמדת היועץ נמסרה בתגובה לבקשות פסילה שהגישו רשימת עוצמה יהודית ומעוז יסגל שנפצע קשה בקרב בחווה הסינית. טיעוני הפסילה בוועדה יערכו מחר. ולעניין הבא, ראש הממשלה נתניהו ספד היום לראש הממשלה לשעבר מנחם בגין, זיכרונו לברכה, שהלך לעולמו לפני 29 שנים. מדברים שכתב בחשבון הפייסבוק שלו התייחס ראש הממשלה גם לאיום האיראני. לדבריו, בגין עצמו כמפקד האצ"ל נאבק באומץ בשלטון הזר. כחבר כנסת, כשר, כראש הממשלה, הוא צידד במדיניות תקיפה נגד ארגוני הטרור, וכמובן הוא פעל להסיר את האיום הגרעיני שנשקף לישראל מן הכור האטומי בעיראק. אף אנו, כך אמר ראש הממשלה, לא נאפשר למשטרים הקנאיים לפתח ארסנל גרעיני שנועד להשמיד אותנו. ולקראת סיום, רשות הכנרת הודיעה היום כי בשל הסערה צפויה לפקוד את ישראל ביממה הקרובה, החל מהערב בשעה 8, ייסגרו לכניסת מבקרים כל חופי איגוד הערים כנרת מטעמי ביטחון. עוד נמסר כי החופים ייפתחו בהתאם לתנאי מזג האוויר. ועכשיו לתחזית, כאמור משעות הערב הטמפרטורות ירדו בחדות, ינשבו רוחות חזקות בצפון הארץ ובמרכזה, ויחל לרדת גשם מלווה בסופות רעמים. הלילה בצפון הארץ ובמרכזה יהיה גשום וסוער, בצפון הנגב ייתכן גשם קל, המערכת החורפית תגיע לשיאה מחר, אז יתפשט הגשם עד לצפון הנגב ויתכן שלג בפסגות הגבוהות בצפון ובמרכז. עד כאן עדכון החדשות, עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. שלוש ברשת, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, עושים סדר במה שקורה ברשתות החברתיות ביממה האחרונה. אנחנו מתחילים עם אתמול, כאמור, אישר קבינט הקורונה, מתווה לפיו ביום ראשון יחזרו לבתי הספר תלמידי כיתות ה' עד ו' וי' א' עד י' ב', וכמו כן אושר מתווה התו הירוק שיאפשר לכל מי שהתחסן בשתי מנות או החלים מקורונה להיכנס למקומות בילוי רבים, כולל חדרי כושר, בתי מלון, אירועי תרבות וספורט. המתווה שאושר מעורר תקוות רבות, אבל גם ספקות וטענות בקרב אזרחים רבים וגם בקרב צייצנים. הצייצן רוי בסך כותב, התחסנתי יום אחרי שהחיסונים הגיעו לארץ, לא קיבלתי לא קפה, לא חומוס, לא כנפה, וגם לא שום הטבת תו ירוק. בנוסף, סביר להניח שהנוגדנים אצלי ייעלמו לפני כולם. בקיצור,
כרגיל, דופקים את עובדי מערכת הבריאות. יותם זמרי החליט שהוא מתרעם על הכוונה להגביל התקהלות לשם תפילה בשטח הפתוח. הוא כתב, באיזו חוצפה מישהו קובע לכמה אנשים מותר להתפלל מחוץ לבית הכנסת. רחובות מפוצצים, קניונים נפתחים, תרבות חוזרת, שיבואו גם 5,000 איש להתפלל מחוץ לבית כנסת עם שמירת מרחק ומסכות. כשהם מצאו תלמוד תורה פתוח, חפרו על הילדים שלהם מול הילדים שלנו. אני מבין שהשופינג שלנו יותר חשוב מהאמונה שלהם. כן, הוא העלה נקודה חשובה ביותר אותם. לעומתו, אבי רבינה דווקא דואג לזוגות מאורסים. הוא כתב בציוץ שלו, שוב מתכנס הקבינט, שוב אותם נושאים ושוב החתנים והקלות נשכחו מאחורי הדלת. איך אין שר אחד בשולחן השרים שירים את הכפפה ויסדיר תו ירוק גם לאולמות? אז כן, התו הירוק שאושר בינתיים הוא בהחלט לא מושלם, אבל חשוב לזכור שגם הוא מהווה התקדמות משמעותית, במיוחד לבעלי העסקים והחנויות. חלקם אפילו ניסו לבצע פתיחה דומה בניגוד להנחיות הממשלה בימים האחרונים, ונחלו כישלון. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, התייחס לעניין הזה בדיוק, וכתב אתמול בציוץ, מיזם התו הירוק של הקניונים נגד הנחיות הממשלה נכשל בשלב זה, בין השאר, כי לא הצליחו לגייס מספיק עובדים מחוסנים לפריסה ארצית. רוצים לעבוד בהמשך תחת תו ירוק, לכו להתחסן. בציוץ מהבוקר, הוא כתב, מנכ״ל הקאמרי טוען שלא יוכלו להיערך לחזרה תוך שבוע, אלא רק תוך חודש. בין השאר, כי חלק מהעובדים עדיין לא מחוסנים. אז למה חיכית, טיפש? לבכות אתם יודעים, אבל לתכנן ולהתכונן, זה פחות מתאים לכם. העיקר הממשלה. שלום עכשיו לארז צדוק שנמצא איתנו ממש כעת בזום, מה שלומך? כן, צהריים טובים. שלומים, ברוך השם, מצוין. נהדר. אז לפני שנדבר על הציוצים שכתבת, בוא תספר לנו מעט מה דעתך על מתווה התו הירוק שאושר אמש בקבינט. קודם כל אני חושב שהוא מתווה ראוי, אפשר להחזיר את המשק לפעולה, אפשר לעשות את זה באמצעות התו הירוק. תראה, הקניונים דיברו על זה, שלושה קניונים ניסו לעשות את זה נגד הוראות הממשלה, זה לא הצליח להם, אבל מסיבות לדעתי חלק שטותיות, חלק נכונות. הסיבות הנכונות לא הצליחו לגייס מספיק עובדים שהתחסנו, ופה הייתה הקריאה שלי כמו הקריאה של רבים וטובים, כולל ועד ראש הממשלה עצמו, לכו כבר להתחסן, זה לא רק הבריאות שלכם, זה לא רק לפתח בחזרה את המשק, זה לא רק להתקדם, זה לא רק חיי אדם, זה גם עבודה. מה לעשות? מי שלא יתחסן, לא יוכל לעבוד כן. במקומות שנותנים שירות על פי התו הירוק. מאוד מאוד פשוט. הדבר השני שהם אמרו זה שקשה להפריד בקניונים בין בתי מרקחת ואופטיקה ומקומות שהם מקומות חיוניים, שאליהם יכולים להיכנס גם אנשים שלא התחסנו, לבין חנויות בגדים וחנויות אחרות שרק מתחסנים יכולים לגשת. אתה לא יכול בקניון להפריד בין הדברים, כי כולם יכולים להיכנס לקניון. בסדר, אבל בקופה אפשר לדרוש תעודת מתחסן, להראות בניה תעודת מתחסן, לפני שמשלמים בקופה. כל עסק ש... צריך, שרוצה לפתוח, צריך לשמור על הדבר הקטן הזה, ואז פותחים את העסקים והכל בסדר. אין ברירה, זו הדרך הכי נכונה והכי טובה להחזיר את המשק לפעילות, וכמה שיותר מהר, בזכות החיסונים. אני חושב שאגב, שי, שחלק מזה פוליטי. אנשים לא רוצים שהמשק יחזור לעבודה לפני הבחירות, הם רוצים שזה יקרה רק אחרי הבחירות, כי הם לא רוצים להראות הצלחות של הממשלה, וזה בעיניי מאוד מאוד עצוב. התחלת לדבר... שמכניסים שיקולים פוליטיים כן. לנושא הזה. התחלת לדבר על ההצלחות של הממשלה ושל המשק. אני רוצה לראות קטע קצר שגם שותף בעמוד הטוויטר של ראש הממשלה. בואו נראה אותו ביחד. הוא רגע זה שבלומברג אומרים שהעולם יחזור לשגרה עוד 7 שנים, וישראל עוד חודשיים. זו אמירה מדהימה מכל כיוון שלא תסתכלו עליה. בנק ישראל התקן את תחזית הצמיחה השנה מ3.5% ל6.3% בגלל החיסונים שזה נותן נתניהו. אתם מבינים את המשמעות? איזו צמיחה מדהימה צפויה לנו השנה? אנחנו מדברים על רווח של כ-40 מיליארד שקלים לפי בנק ישראל, רק כתוצאה מהחיסונים.
ארז, אז ראינו ממש את הדברים שאתה אמרת, כאמור זה שותף גם בעמוד הטוויטר של ראש הממשלה, וגם ראינו היום תחזיות יותר אופטימיות לגבי תחזית הצמיחה או הצמיחה השלילית של ישראל. מה פחות או יותר צפוי לנו מבחינת המשק? נכון, הסרטון הזה, אני חושב, הוקלט לפני מספר ימים, וכבר הודיעו לנו שלמעשה התכווצות התוצר בשנת 2020 היא רק 2.4%. אני מזכיר שבנק ישראל צפה 3.7%. בסך הכל התחזיות הקודמות היו עוד הרבה יותר פסימיות. המשק מתנהג הרבה יותר טוב ממה שצפינו. אנחנו גם ראינו, דרך אגב, בנק ישראל פרסם שבסגר הראשון שהיה הרמטי לחלוטין, אם אתם זוכרים, 80% מהמשק עבד במונחי תוצר, שזה מטורף, 80% בסגר הרמטי. כן. וזה בגלל שהמפעלים החיוניים עבדו, מי שתורם הרבה לתוצר עבד, מי שתורם פחות לתוצר, אבל יש הרבה כוח אדם שמסכן את הבריאות, לא עבד. כנ"ל בסגר השני ובשלישי. לצערי אנחנו חייבים לסיים. ויש פה מדיניות כלכלית מעניינת. כן, אז באמת אלה תחזיות מאוד מודדות וחדשות מאוד מאוד מודדות. אני מודה לך ומאחל לכולנו גם בריאות וגם שיקום איתן של הכלכלה. תודה לך ארז צדוק. אכן, תודה רבה. זהו, אז אנחנו סיימנו עם הנושא הראשון להיום, יוצאים להפסקה קצרצרה, ומיד אחרי הנושא שלא תרצו לפספס, התגובות לראיון של ראש הממשלה אתמול בערב. מיד חוזרים. שלוש ברשת, תודה שחזרתם אלינו. עוברים לעניין הבא על סדר היום. אתמול בערב התקיים ראיון מיוחד של ראש הממשלה בנימין נתניהו עם יונית לוי בחדשות N12, שבו התייחס ראש הממשלה לטיפול במשבר הקורונה וגם למערכת הבחירות. הנה קטע קצר כדי להיזכר. בשבועות האחרונים אני הבאתי מיליוני חיסונים שמדהימים את העולם. הבאתי 4 הסכמי שלום היסטוריים שגם מדהימים את העולם. אני עומד בתוקף מול איראן, ואנחנו מכים בה בכל הגזרה, בשלוחותיה, בגרורותיה. ואני מתמקד בכלכלה ומוציא אותה ברמות דירוג האשראי הגבוהות, באמת בין הגבוהות בעולם שנותנים לנו. את כל זה אני עושה בכמה שבועות. עכשיו אני יכול להגיד לך, ואני אומר את זה, אני רוצה להגיד את זה בהצטנות. מה שאני... כן, הרעיון הזה היה נצפה במיוחד וגם מוצלח במיוחד, מה שגרר מבול של תגובות ברשתות החברתיות. התשובות המהירות והחדות של נתניהו וגישתו הישירה שנדמה שצריכה להמס אפילו את יונית לוי, שבתה את רוב המגיבים. הצייצן שרון כתב, מי שהכין את נתניהו לרעיון עם יונית לוי, חייב להתמנות למאמן נבחרת ישראל בכדורגל. רק איתו, נגיע לאנשהו. בני רוזנטל צייץ, הערכה שלי, אחרי הרעיון אתמול, נתניהו עלה בעוד 2 מנדטים. גם נועם פתחי הגיב לרעיון וכתב, יופי ביבי, נתן כזאת הופעה היום שגנץ לא רוצה לקום יותר לרעיונות אצל יונית לוי. אגב, לא כולם כל כך התחברו לרעיון הזה, כמה ממתנגדיו של ראש הממשלה הביאו תסכול על הרעיון המוצלח והגיבו בזלזול. יריב אופנהיימר צייץ לרעיונות, לוקח זמן לשקוע, ואחרי כמה שעות מה שנשאר זה זלזול, נרקיסיזם ושקרים, המון שקרים. כל אחד חדש לנתניהו לא התווסף, באחריות. זהבה גלאון כתבה גם היא בזלזול, מה שישראל צריכה זה ראש ממשלה שלא נוגע באף. וגם לבסוף N12 עצמם דאגו לפרסם הבוקר מד אמת לדברי נתניהו במהלך הרעיון אתמול, זה כחלק מהטרנד התקשורתי החדש, לבדיקת עובדות. כן, אז יש כאלה שאהבו, יש כאלה שפחות אהבו. על מנת להבין יותר לעומק את טבעו של הרעיון הזה, ביקשנו לשוחח עם היועץ האסטרטגי יהושע מור יוסף. שלום לך יהושע. שלום וברכה. קודם כל, בוא ספר לנו מה דעתך על הרעיון שביצע עם ראש הממשלה. אני חושב שזה היה אחד מן הרעיונות היותר טובים של בנימין נתניהו, ודאי בלוט מערכת הבחירות הדי משעממת הזאת, אנחנו נתונים בה מזה מספר שבועות. נתניהו הגיע לאולפן של ערוץ 12, האולפן עם הרייטינג הכי גבוה במדינת ישראל, עם מגישה הבחירה של חדשות 12, ועמד יפה מאוד במשימה, למעשה הוא שלט
בריאיון, ולעיתים היה נדמה שיונית מתארחת אצל בנימין נתניהו. אין ספק שהוא כוכב של המדיום הטלוויזיוני, הוא יודע להשתמש בו מצוין, גם בחיוכים שהוא שיבר, וגם בתנועות הידיים, וגם אפילו בנננננה שהוא שיחק איתו, הוא היה פשוט אותנטי, הוא היה מנהיג, בולט, יחיד על המגרש, ויונית, יאמר לזכותה, שהיא ניהלה ריאיון ענייני, מנומס, תקיף בשאלות שלה, אבל גם אפשרה, סוף סוף ראינו אפשרות למרואיין, לא משנה מאיזה צד הוא מגיע, נותנים לו דרך, לא תמיד, אבל הרוב, נתנו לו להשלים את המשפטים שהוא התחיל בהם, ולא היה את הדילוג האינסופי הזה של אסוציאציות ושל שאלות של פינג פונג, שלא מאפשרות למצות שום נושא בצורה רצינית. אגב, יהושע, אתה הזכרת קודם את הננננה הזה, שהפך להיות סוג של עוד מושג לפנתאון, בוא נראה אותו ביחד. כן, אז תגובתך לסיפור הזה, אתה ראית הדבר הזה עורר ממש טרנד שלם ברשתות החברתיות. אני אגיד לך, לנתניהו יש יכולת מדהימה לצאת מהעמדה של המנהיג, של ראש ממשלת ישראל, עם כל המשתל הנושאים המסובכים שיושבים על הראש, פלוס כתבי האישום כבונוס, ופלוס חזית תקשורתית לא מבוטלת שעובדת נגדו, לצאת מהמקום הזה ולהיות הסבא החביב, או השחקן השובב, אני זוכר אותו מהבייביסיטר, אחד מהקמפיינים הקודמים, אני זוכר אותו הרבה פעמים יוצא מתוך הדמות השבלונית והמקובעת של ראש ממשלה חנות וחליפה, ומצליח לעורר את החיוך, וזה כובש. העבודה, חוש הומור הוא כלי נשק משמעותי, בעבודה של קמפיין, כמובן לא להתבטל ולא להתבזות, נתניהו בהחלט שיחק יפה מאוד על המגרש, הוא גם שלט מאוד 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 בפרטים, וזה בהחלט מרשים את הצופים, ובסוף גם צריך לומר את האמת, באופן מהותי לבנימין נתניהו יש הצלחות לא מבוטלות שהוא זוקף אותן, יש נכון, יש תקלות לא מעטות גם בניגוד של כל משבר הנגיף הזה, אבל לכל דבר יש כמובן הסברים, בסוף השבועה התחתונה ישראל נמצאת היום במקום שהרבה מדינות היו רוצות להתחלף איתה. כן, הבנתי, אתה יודע, ממש אז באמת מילה לסיום, בוא תגיד לנו מה אתה אומר מבחינת המתחרים של נתניהו, יש מישהו שמתקרב ביכולות הרטוריות? אני חושב שהיחידי שמסוגל להציג קצת חשמל באולפן ולעורר עניין הוא בנימין, הוא נפתלי בנט, במידה מסוימת בן טיפוחיו של נתניהו. נפתלי בנט יודע לבוא לאולפן ולתת בו סערת רגשות ואמוציות ולהחיות את השידור שבו הוא נמצא, וגם הוא בא עם נתונים וגם הוא בא עם טענות שנוגעות גם ברגש וגם בלוגיקה, והוא יודע בהחלט לשחק על המגרש הזה. גם יאיר לפיד שהוא חיית טלוויזיה באופן טבעי, גם הוא כמובן יודע לעשות את זה, שאר המועמדים די משמימים ונטולי קריזמה. יהושע מור יוסף, אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה, תודה רבה לך. כל טוב. כל טוב. ועכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא, תחזית מזג האוויר. כפי שציינו בתחילת השידור, מהערב צפויה להיכנס מערכת חורפית סוערת, ואפילו מושלגת בצפון הארץ ובמרכזה. הדיווחים על השלג הצפוי לא חלפו מעל ראשיהם של הצייצנים שלנו, והם הגיבו לבשורה איש איש בדרכו. דוב אייכלר העלה אתמול תמונה של הרי ירושלים וכתב בהתרגשות, רק המשנה איתים ומחליף את הזמנים, יכול מחר מחרתיים לתת פה שלג כצמר וכפור כאפר לפזר. שילה פריד בחר לצייץ בציניות, מנדלבליט כבר החליט עם שלג בירושלים, זה שוחד בתקופת בחירות? ואילו קובי אריאלי דווקא פחות התרגש מהשלג, הוא אפילו התאכזב בשביל ילדי ישראל. הוא כתב בחשבון שלו, מדברים על שלג בירושלים בהמשך השבוע, והלב נקרע מהמחשבה על כמה מאכזב זה יהיה. שלג בירושלים זה לא מרבד לבן או בובה, זה שטויות. שלג ירושלמי זה לא הולכים לבית הספר. ועכשיו מה? אותו זום, בדיוק אותו זום. שלג בחוץ והמורה שושנה על המסך בפנים. כן, ככה חושב קובי אריאלי, אבל אנחנו מקווים שגם אם הם עדיין ילמדו, תלמידי ישראל יוכלו בכל זאת ליהנות מהמרבד הלבן שצפוי לעטוף את הפזגות ביממה הקרובה. אבל כדי שנוכל באמת להבין מה צפוי לנו, נמצא איתנו כעת ליאור סודרי, חזאי מטאוטק, עם כל מה שצריך לדעת על המערכת החורפית שנכנסת בשעות אלו ממש. שלום ליאור. אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים. בוא תספר לנו מה... מה צפוי לנו ב-24-48 השעות הקרובות? בשעה האחרונה החלו לרדת גשמים חזקים באזור חיפה. תוך שעה, שעה וחצי הגשמים התפשטו למרכז הארץ. בהדרגה המזג אוויר ילך ויחריף, יעשה
בהמשך הערב גשום, סוער, קר, רוחות חזקות. במהלך הלילה יחלו לרדת שלגים בצפון רמת הגולן, כמובן בחרמון, בערי הגליל. לקראת בוקר יחלו לרדת שלגים גם בערי המרכז הגבוהים, ובהדרגה השלג יתפשט גם לירושלים. מזג אוויר יהיה גשום וקר מצפון הארץ ועד צפון הנגב. ליאור, אני קוטע אותך רגע, כי התחלת באמת לדבר על השלג, ואני רוצה לשאול את מה שהכי מעניין אותנו, כמה פחות יותר שלג יערם? אנחנו מדברים שלג אולי באזור ירושלים, אנחנו מדברים על סנטימטרים ספורים, אולי קצת יותר? כרגע התחזיות שלנו הן משעות הבוקר של מחר ועד חמישי בבוקר, צפויה להצטבר כמות שלג נאה, בין 10-20 סנטימטר, וזה התחזית העדכנית שלנו, שזה אירוע שלג יפה, לא היה לנו כבר אירוע כזה משנת 2015. מילה ממש בקצרה לסיום, יש המלצות מיוחדות לתושבים בזמן הסערה? לשיר ברזים טיפה פתוחים, שלא יצטבר על הצינורות של המים קרה ויגרום ללחץ גבוה, וכמובן להזיק חימום. ליאור סודרי, חזאי מטאוטק, תודה רבה על הדיווח הזה. תודה טובים. היום טובים. נקווה שהסערה הזאת תביא לנו מראות לבנים ויפים, וכמובן גם נשמור על עצמנו. רגע לפני שנסיים, נראה לכם כמה ציוצים של סבס קרמנליוס, צלם יווני, שתיעד הבוקר את יוון, שכבר שמיכה לבנה מכסה חלקים נרחבים ממנה. אתם יכולים לראות עכשיו את התמונות, אפשר לראות את האקרופוליס, את האקדמיה היוונית ועוד מבני ציבור נוספים. עטופים בשלג. מי יודע, אולי אנחנו בקרוב נראה מראות כאלו בישראל. מי יודע, נדע עוד כמה שעות. זהו, עד כאן להיום, שלוש ברשת. תודה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה השעה. מיד אחרינו, 20 לייב עם בועז גולן. שלוש ברשת, להתראות.